הטבלה הזו מתייחסת למה שמענו היום בחדשות. המודיעין הישראלי גילה שאיראן היא זאת שדוחפת את חמאס לשלוט על יהודה ושומרון, כפי ששלטו על עזה. יובן דבר מאוד מסוכן לישראל. אם כן, יש לנו פה את הפגישה הטובה ביותר של איראן חמאס, ממש מפי הבשורה אחת, וגם אפשר לראות שזה מופיע ממש מאוד מצומצם, רק 12 אותיות בינות לעוד, ובספר בראשית אפילו בפרק אחד. אם כן, מה רואים פה עוד? רואים ממש מתחת לזה את האויב, אם כמובן שזה אויב, האויב המסוכן של ישראל. רק הכי חשוב, כמובן, כעם שומר תורה מצוות מאמינים, שכל הדברים האלה הם תוצאה של לצערנו כוחות טומאה, וכתוב בספרים שחמאס, ככה מובע הגרקל ואחרים, על חמאס בדור המבול, מעל ארץ חמאס, שעוד חטא של חמאס זה חטא, וסמך מהם זה ארתיות שורש הרע, תמצית הרע של הסם האל, כבר סם, כן? כך שחמאס, כוחות התאומה שלו, כוחות הרע שבו קשורים למהלך סם האל, וגם עזה, כפי שכתוב בספרים, קהילות יעקב, מביא שעזה זה מקום שהמשכן של הסם האל, כפי שרואים במילוי האותיות, עין, זין, א', שהפנימיות שלהם, יוד נון ויוד יוד נון, באלף, זה כמעט ימה 31, כמו זה הסמל, ככה לא ספק שהם דברים פה על כוחות חיים, שבאמת הם עובדים אחרי זה, שזה איראן וחמאס כמובן, וממילא ידוע גם שכוח הרע הזה קשור למלאק, כי הסמל הוא השר של המלאק, של השטן, יש לנו פה המלאק, לפי הספרים מורכב משתי מילים, עם לק, כפי שמדרש, עם שעושה ללוק, את דמו של ישראל ככלב, מעניין שבהגבלה פה יש עם לק, המלאק, וכפי שאמרנו, עיקר התיקון להינצל מקורות קהלים לא יעזור, פוליטיקה, צבא, אלא דבר אחד, רק שמירת תורה מצוות, להימנע מעבירות, בייחוד מתומה שהיא מחזקת את הסמאל כמובן, את חמאס, אם כן, טבלה חשובה משמעותית, וכפי שאמרנו עם החדשות של היום, רואים את זה שזה הולך ומתפתח, שהחמאס כן נדחף על ידי איראן, לשלוט גם ביהודה ושומרון, וכמובן מצב מאוד מסוכן לישראל. אם כן, רק חזרה בתשובה, ועל ידי כך לסלק את הסמאל מתוכנו, נזכה לגאולה שלמה, ברבי אמינו, אמן.